את לירון לוי, איך מכינים את הגוף הגשמי, בכל זאת יש גם עניין שחשוב... אני מקווה שזה יהיה סתם, שלא צריך את זה, שלא יהיה צום. אולי לא יהיה צום, ויהיה כבר גאולה עוד שעתיים. עכשיו, אבל אם לא תהיה גאולה, ואם בסוף יהיה צום, אז לירון לוי, בואי תעזר לנו איך להכין את עצמי לצום, מבחינה גופנית. אוקיי, אז קודם כל, כבוד הרב צודק, קודם כל מים, באמת צריך להקפיד, כל שעה גאולה לעשות ככה, לקחת כוס מים ולשתות. אנחנו צריכים שצבע השתן יהיה שקוף, זה הסממן הכי מדויק שיש לנו לגבי מים. ומי שעדיין לא אכל ארוחת בוקר, למרות שכבר די מאוחר, אז קודם כל המטרה שלנו זה באמת, אנחנו רוצים כמה שיותר למלא את המאגרים שלנו, את התאים שלנו במאגרי גליקוגן, זה נקרא בסוכר, בגלוקוז, כדי שתהיה לנו אנרגיה, שיהיה לנו דלק למהלך הצום. אז איך עושים את זה? מה אוכלים? אז היום אני מרשה לאכול הרבה פחמימות, מה שבדרך כלל לא. מה זה אומר? אבל פחמימות המבורגר עכשיו, מה? אז לא. אז נניח מי שבאמת לא אכל עדיין ארוחת בוקר, אז אפשר לקחת דייסת שיבולת שועל, הקוואקר עמוס בסיבים תזונתיים, פחמימה מורכבת, פחמימה שבאמת ממלאה את מאגרי הגליקוגן שלנו. אפשר להוסיף לזה בננה, שהיא בעצמה גם... חשבתי על פסטה, פיצה, מה? פחמימות? רגע, צהריים, שנייה, ארוחת בוקר. אנחנו בארוחת בוקר. אפשר גם כמובן ללכת על ביצים, על איזושהי פרוסת לחם מקמח מלא. אחר כך, ארוחת, כמובן של לשתות בין לבין, ארוחת צהריים, אז פסטה. כן, היום אפשר. פסטה, אפילו ברוטב שמנת. יאללה. פסטה ברוטב שמנת, פסטה ברוטב פסטו. אפשר גם תפוחי אדמה בתנור עם בטטות לצד דג. אפשר לעשות איזשהו תבשיל של אפונה עם תפוחי אדמה ואורז. עד כדי כך. וואו, חגיגה. ובאמת זה ככה, זה גם משביע, זה גם מלא בסיבים. אנחנו מדברים פה גם על מזון שהוא יחסית בריא ומזין אותנו. אסור לאכול בשר בינתיים. נכון, אסור לאכול בשר, וגם חלק אנשים לא אוכלים עוף. לא אוכלים בשר, ואז ארוחת ביניים, כן חשוב לצרוך, אתה אוהב ענבים, אני זוכרת את זה משנה שעברה, כן, לפני הצום, ענבים, אז ענבים כן לאכול, אפשר גם קצת אבטיח כדי למלא שוב את המאגרים שלנו, גם בנוזלים וגם בסוכרים, ויחד עם זה, כדי שרמות הסוכר לא יעלו בצורה חדה וירדו בצורה חדה, אז כן אני ממליצה לאכול גם שקדים ואגוזים ביחד עם הפירות, אחר כך, בארוחה המפסקת, אנחנו אמורים לאכול מאכלים שהם יחסית קשורים לאבלות, כן? כמו למשל נזיד עדשים, שהוא גם מאוד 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 בריא. אגב, עדשים זה מזון על. בעדשים יש הכל. מה הכוונה על? על זה מזון שיש בו הכל מינרלים, ויטמינים, נוגדי חמצון, סיבים תזונתיים. זאת אומרת שיש לנו פה באמת תבשיל שאנחנו נוהגים לאכול לפני הצום, שהוא מאוד מזין אותנו. אותו אפשר להכין כמובן עם גזר, עם קישואים, עם ירקות שגם מקנים לנו הרבה מאוד נוזלים והרבה מאוד ויטמינים. ואחר כך הביצה שגם נחשבת סופר פוד, מזון על. כן. ביצה שיש בה הרבה מאוד חלבון, חלבון שהוא מאוד איכותי, הוא נספק בצורה טובה, ועוד הרבה מאוד מרכיבים אחרים. זה לגבי עד הצום. אחר כך איך אנחנו בעצם סיימנו את הצום בעזרת השם, שלא יהיה צום, אבל אם יהיה, הצום מסתיים בשעה יחסית מאוחרת. אז אנחנו לא רוצים להעמיס על מערכת העיכול. קודם כל, כשמסתיים הצום, כוס מים בטמפרטורת החדר. לא קר מדי, לא חם מדי. מים פושרים זה הכי נכון לגוף שלנו. אחר כך כוס תה עם קצת דבש, כדי להחזיר קצת מתיקות לגוף, להחזיר קצת פחמימות. ולאחר מכן, את התה אפשר לצרוך, לאכול עם פרוסת לחם וחמאה, או עם שני תמרים ואגוזים. ואז כעבור שעה, אני ממליצה לשתות איזשהו מרק ירקות, ככה עשיר במינרלים, כמה שיותר ירקות. אפשר גם מרק תומים, שמאוד מאוד טוב למערכת העיכול שלנו, מאוד טוב למערכת החיסון, מאוד מחזק אותנו, וזהו. ורק יום אצלנו שוברים? קפה, קודם כל, קפה גם יכול. זום, עוגה, כאילו כל הדברים שזה. כן, כן. רציתי לשאול אותך משהו. אני, טוב, באמת יפי, זה משתנה מאדם לאדם. אני מרגישה שעבורי לא עושה לי טוב לפני כניסה לצום, כשאני שבעה. אני משאירה לי איזשהו חלל, כדי שפתאום הרגשת הרעב לא תצוץ בצורה חדה. כי הרי אם אני שבעה יותר מדי ואני מתפוצצת, נכון. אחרי שעה וחצי כבר התחילה להרגיש שזה מדגדג, ואז כבר נהיה לי קשה. נכון. אבל אם אני שומרת על רעב קל, אז אני מרגישה שאיזשהו, את יודעת. זה בדיוק מה שהרמב"ם אמר, ככה לעשות כל הזמן. יכול לאכול ולהישאר רעב. יכול לאכול ולהישאר רבע רעב. האמת היא שזה הכי נכון. אז באמת טיפ נוסף זה לא להגיע למצב של פיצוץ, אנחנו לא רוצים לפתוח כפתור ולהרגיש לא טוב במהלך הצום, אז באמת להפסיק שנייה לפני, להרגיש את התחושה הזאת שהוא אולי טיפה רעב, וזה הכי נכון, את צודקת. אולי כדאי לשתות גם הרבה מיץ ענבים?
מיץ ענבים. שייתן סוכר. אז בוא נאכל ענבים. אני אגיד לך, המיץ ענבים מעלה לנו בצורה מאוד חדה את רמות הסוכר. ואז יש צניחה, ומה קורה בצניחה? בצניחה אנחנו נורא חלשים ונורא עייפים ורוצים מזה עוד. אבל מה ההבדל בין לאכול אבטיח? אז אמרתי, אבטיח בשילוב של אגוזים ושקדים כדי לשמר את מאגרי הגליקוגן, כדי בעצם שהקפיצות של הסוכר התנודות לא יהיו גדולות מדי. אוקיי? ברגע שאנחנו צורכים איזשהו מזון שהוא שומני, אז אנחנו למעשה שומרים על רמות סוכר תקינות, וזה הסוד להצלחה. מצד אחד למלא את מאגרי הסוכר שלנו, את התאים שלנו, אנחנו צריכים להיות מלאים באנרגיה, כן? מתישהו האנרגיה הזאת תסתיים. בלילה אנחנו משתמשים באנרגיה הזאת, בסוכרים האלה, במאגרים שלנו, אבל ככל שאנחנו נמלא אותם יותר לפני, כך אנחנו בעצם נרחיק את העייפות, נרחיק את התשישות, ותהיה לנו קצת יותר אנרגיה. טוב, שיהיה בהצלחה לכולם. בהצלחה לכולם. כל הצמים, ועכשיו איזה משפט סיכום כזה, עכשיו בטח אנחנו בימים של בכל זאת, ימים פנימיים, חשבון.